אוקיי, המטרה תהיה הפעם לדבר על שגיאות שהן שגיאות התבטלות. והרעיון הוא שאם יש לנו שני מספרים, תסתכלו על שני המספרים שנמצאים לנו פה, הם יחסית דומים, נכון? הם בערך אותו מספר, ואנחנו מחסרים ביניהם. ופה נוצרת לנו בעיה, כשאנחנו מחסרים שני מספרים דומים, ואנחנו עובדים עם מספר ספרות משמעותיות נתון. למשל, תחשבו על המספר הזה, שאנחנו מחסרים מהמספר הזה. אז מה באמת החיסור? אז החיסור אמור לתת לנו את הדבר הזה. אבל בגלל שאנחנו לוקחים רק שש ספרות משמעותיות, אז החיסור ייתן לנו את מה שאנחנו רואים כאן. מה הבעייתיות בזה? תחשבו שפה היה ממש גם במקום ככה, היה לנו 4, 5, 6 פה. אז ברור קודם כל שההפרש בין שני המספרים האלה הוא עדיין לא 0. נכון? ההפרש הוא לא 0. אבל אם אנחנו נחסר אותם, אנחנו נקבל שההפרש הוא 7, 8, 9. אבל אם אנחנו נחסר אותם עם ספרות משמעותיות, אנחנו נקבל שההפרש הוא אכן 0. זאת בעיה, ואנחנו רוצים להתמודד עם הבעיה הזאת, ואנחנו נראה תרגיל אחד שמתעסק בזה, שמנסה להתמודד עם הבעיה. מציג את הבעיה ומנסה להתמודד איתה. אז קודם כל יש לנו את התרגיל, ואנחנו צריכים להקטין את השגיאה בחישוב החיסור הזה. עכשיו, מה הבעיה בחיסור הזה? תארו לכם ש-A הוא מספר קטן יחסית, קרוב ל... אפס, אז התוצאה מהביטוי הזה ומהביטוי הזה הם בערך אותה תוצאה, ולכן החיסור פה יהיה בין מה? בין שני מספרים שהם דומים. ואמרנו שחיסור שני מספרים דומים, כשאנחנו מייצגים בספרות משמעותיות, זה בעיה. לכן אנחנו רוצים לנסות לפתור את זה, ולגרום לביטוי הזה להיות כזה שגם אם A קטן, עדיין אנחנו לא נחסר בין מספרים שהם דומים. אז הפתרון יהיה שני דברים. אחד יהיה להכפיל ולחלק בצמוד, והשני יהיה על ידי ייצוג על ידי טור טיילור. אנחנו רואים שטור טיילור זה משהו יותר, רואים אותו לא פעם, אבל גם הכפלה וחילוק בצמוד. אז מה ייתן לנו הכפלה וחילוק בצמוד? בואו נעשה את זה. אז הנה ניקח את הביטוי, נכפיל אותו ונחלק בצמוד, מותר לעשות את זה, זה כמו להכפיל באחד. ושימו לב מה קיבלנו אחרי שעשינו זה, שימו לב לביטוי. מה נתן לנו הביטוי? שימו לב למונה, קודם כל במונה בטח אין חיסור בין שני מספרים דומים, אין בכלל חיסור. מה יש לנו במחנה? שני מספרים שגם אם A קטן, גם אם A קטן, עדיין אין לנו חיסור בין שני מספרים דומים, וכך פתרנו בעצם את הבעיה, לפחות עבור הביטוי הזה, עם כפל בצמוד. אבל, אנחנו יכולים לעשות את זה גם דרך טורי טיילור. למה דרך טורי טיילור? כי תסתכלו על הביטוי, אנחנו לוקחים את הביטוי הזה ואת הביטוי הזה. בואו נסתכל עליהם לפי טור טיילור, כאשר ניקח בצורה גנרית 1 פלוס x בתוך שורש. למה זה בסדר? מכיוון שאם ניקח 1 פלוס x בתוך שורש, פעם אחת נציב x שווה a נגיע לביטוי הזה, פעם אחת x שווה מינוס a נגיע לביטוי שיש לנו כאן. נכון? אז אנחנו יכולים לקחת את זה. אז ניקח את הביטוי הזה ונפתח אותו לטור טיילור. אתם רואים פה את הפיתוח, בסופו של דבר, מפתחים. כן, סביב 0, מקלורן. אוקיי, יפה. אז הגענו לטור טיילור, אתם רואים אותו כאן. עכשיו, בעצם טור טיילור הזה זה בעצם שווה לשורש 1 ועוד x שלנו. אז אנחנו רוצים להגיע, כמו שאמרנו, זה מייצג לנו שורש 1 ועוד x. אנחנו רוצים להגיע לשורש 1 ועוד a ולשורש 1 מינוס a. אז נציב ב-x פה פעם אחת a ופעם אחת מינוס a, נקבל את שני הטורים האלה. ועכשיו זה מייצג לנו את שורש 1 ועוד a, וזה מייצג לנו את השורש 1 מינוס a. אז בואו נעשה חיסור בין שני אלה, שזה בעצם מבטא את החיסור בין שני טורי טיילור, כשמציבים בהם פעם אחת a ופעם אחת מינוס a. בעצם את הדבר הזה, שזה אנחנו מחפשים. חיסור בין שני טורי טיילור, שימו לב שאחד ייפול פה, יהיה לנו פה חצי a ועוד חצי a, אז יש לנו את הדבר הזה. בכל אופן, שימו לב שאנחנו קיבלנו ביטוי שאנחנו לא מחסרים בו בין שני ביטויים דומים, ואפילו הגורם הדומיננטי הוא a בחזקת 1, שזה יביא לנו את רוב התשובה. אז טור טיילור גם פתרנו את הבעיה, והביא אותנו למצב שאנחנו לא מחסרים בין שני ביטויים שהם דומים. קרובים זה לזה. אוקיי, אז זה היה איזה תרגיל בהערכת שגיאה, בחיסור מספרים שהם קרובים זה לזה, כשיש לנו ספרות, מספר ספרות משמעותיות נתון שאנחנו לוקחים מהמספר, וזה יכול להביא לבעיה. ראינו תרגיל עם זה, וראינו דרך לפתור את זה בעזרת
מכפלה וחילוק בצמוד, ובעזרת פיתוח של הביטוי הכללי של הדבר הזה לטורטלו, משחק עם זה והגעה למצב שאנחנו לא מחסרים בין מספרים דומים ולא מביאים לאיבוד של ספרות משמעותיות. תודה רבה לכם, יש תיקונים מאוד ספרות וכשה לכתוב קרדיט למאת' וויקי מפה המסמך. תודה רבה לכם וזה הכל.